ידעתי שאני ילד קצת שונה, אהבתי סתם לבעוט בכוכבים הנוצצים, ילד של צלילים, ילד של שירים, הרגשתי שהמוזיקה בוערת בי בפנים, ילד עם חלום אחד להיות כוכב גבוה בשמיים ולראות איך כולם נמרים, ילד עם סיבה טובה להאמין שכל עוד מנסים כל ערב חלומות מתגשמים. הכרתי אנשים, חלקם גם גיבורים, דבר אחד הבנתי שכולם בסוף שווים, אם יש אומץ לנסות אז נוכל גם לגלות, בצער חבוי בכל אחד נותר רק לקוות, ילד חלום אחד להיות כוכב גבוה בשמיים ולראות איך כולם נמרים, ילד עם סיבה טובה להאמין שכל עוד מנסים כל הלב חלומות מתגשמים. אז כמו שראיתם, זה אני, נחשון שמואל. אני אוהב לשחק כדורסל, ואני אפילו מעולה בזה. ללמוד תורה וגם לקרוא בה בטעמים, כמו ששמעתם היום בבית כנסת. אני אוהב לשחק בטאבלט ולראות סרטים. אני אוהב לרכב על קורקינט בכל רחבינו במנחם. להסתובב עם חברים וליהנות איתם. אני ממש אוהב וכל כך נהנה לטייל בארץ ישראל שלנו. והשנה זכיתי לטייל אפילו בחו"ל. וכמובן שאני אוהב את המשפחה הענקית שלי. אז אחרי שהכרתם אותי קצת יותר, בואו תראו את החלום שלי. יש לי חלום לעשות צניחה חופשית כבר הרבה שנים, ועכשיו, לקראת הבר מצווה שלי, החלטתי שאני רוצה להפוך את החלום למציאות. אז מוכנים לראות איזה טירוף היה? נחשון! מה קורה? מה אתה עושה היום? מוכן לזה? איך אתה יודע? לא צדקת אף פעם. שתי פנים אליי, שנראה גם בו. תעשו אחורה, תעשה, היי, יאללה, בוא נעשה.
מה אתה אומר? היית מוכן לצליחה? נהנית? תן חיוך. מצלמים אותך משם. היי! יאללה, קדימה.